אנחנו מאוד שמחות להגיע שוב ככה ליום הזה שמסכם בעצם את הקורס שלנו של מבוא למקצועות הבריאות ואת המפגש הראשוני עם התחומים שלנו, של ריפוי בעיסוק, פיזיותרפיה, קלינאות, תקשורת. אני מקווה שהמטרה שלשמה ניתן הקורס הזה הושגה ושבאמת קיבלתם איזושהי טעימה של המקצוע העתידי שבו אתם הולכים לעסוק. כל כך אני נהנית כל שנה, ואני בטוחה שגם השנה אני מאוד נהנה. אני מקווה שגם אתם נהניתם בקורס. אז מה זה בעצם הפרעות בתקשורת? קלינאות תקשורת הוא מקצוע פארה-רפואי המאבחן ומטפל במבוגרים ובילדים בעלי הפרעות הגייה. דיבור שהוא לא ברור, שיבושי היגוי. שטף הדיבור, שפה, שמיעה, בליעה, היבטים קוגניטיביים של תקשורת, היבטים חברתיים של תקשורת. אובדן חלקי או מלא של יכולת השמיעה בעקבות פגם מולד או נרכש. צרבות עברו לי אבל... אני לא שומעת כלום מאתמול. הלקות הזאת משפיעה על התפתחות הדיבור, השפה ועל הדימוי העצמי. מטרתו של קלינאי התקשורת היא לאפשר תקשורת בצורה קלה ונוחה ככל האפשר. קליטת קולות וצלילים, היכולת לזהות גירוי ולייחס לו משמעות. אנחנו בחרנו להתמקד במקצוע קלינאות תקשורת. קו המנחה היה הפקה זולה. אני לומד ומקבל כלים להיות קלינאי תקשורת, להיות מישהו שמסוגל לעזור לאנשים שמסיבה כזו או אחרת איבדו או עוד לא רכשו את היכולת דיבור שלהם. בוא נגיד שביומיים הראשונים זה היה מאוד מוזר להרים את הראש ולראות רק בנות. ידעתי מראש שאני אהיה במיעוט עצום. בעבר ניסיתי כיוון אחר של כלכלה וניהול, ככה בחנתי את זה לעומק והבנתי שזה ממש לא אני. אני יותר מוצא את עצמי במקומות כאלה קטנים ויותר חמים ויותר ממוקדים. זהו, גאה להיות פה בדרך לקלינאי תקשורת. כשאני אמרתי בזמנו כשאני קלינאי תקשורת, שאלו אותי אם אני עובדת בבזק. הדבר השני, אנחנו מקצועות הבריאות. תזכרו את זה. לא פרה של אף אחד. אני חושבת שזו באמת הזדמנות ללמוד מקצועות שמצד אחד משלבים את הקדמה הטכנולוגית. באמת, הפרונט של המחקר במדעי המוח ובכל החידושים הטכנולוגיים שקיימים. ומצד שני, מאפשרת לך את הקשר האנושי, הטיפולי. והשילוב הזה בעיניי הוא נפלא, זה הדבר שבגללו אני נמשכת למקצועות האלה, ואני מקווה שאת האהבה הזו אני אעביר גם לסטודנטים שלנו. פיזיותרפיה זה בעצם ריפוי הגוף, והפיזיותרפיסטים מטפלים במגוון רחב של בעיות, עצב, שריר, שלד ועוד. יש מספר מקרים שבהם נדרש טיפול פיזיותרפיסטי. בעצם הטיפול הזה מיועד לכולם. על אף שאני עבדתי הרבה שנים כפיזיותרפיסטית, אף פעם לא ידעתי באמת מה זה ריפוי בעיסוק ומה זה קלינאות תקשורת, עד שיצא לי להעביר את הקורס הזה יחד עם חנה ושירה. זה אנחנו מנסים להעביר לסטודנטים, והקורס הזה שמעבור למקצועות הבריאות, אני חושבת שזה דבר ייחודי, שלא קיים במקומות אחרים, ובטח שיתוף פעולה בין מרצה לפיזיותרפיה, מרצה לריפוי בעיסוק וקלינאות תקשורת לא קיים באף מקום אחר. זה דבר ייחודי של הקריירה האקדמית. המקצוע המרכזי בו בחרנו להתמקד הוא ריפוי בעיסוק, כמובן גאווה יחידה. ריפוי בעיסוק הוא מקצוע בריאות השואף לסייע לכל אדם באופן התואם את צרכיו הייחודיים, להגיע לעצמאות מרבית במסגרת המגבלה עם מה הוא מתמודד. בחרנו להגדיר את המקצוע ריפוי בעיסוק על ידי שילוב של מספר הגדרות ממקורות שונים. למדתי כלכלה, תואר ראשון,
במהלך התואר, סבתא שלי נפלה, שברה את האגן, והחלטתי שאני הולכת לטפל בה. ככה נחשפתי לעולם הטיפול בכלל, והלכתי ועמדתי תרפיה באמצעות בעלי חיים. ותוך כדי הלימודים עבדתי עם האוכלוסייה האוטיסטית, והרגשתי שחסר לי עומק, המקום נעים. מלמדים בצורה מקצועית, הקטע החווייתי, זאת אומרת, הסיורים שלנו וההתנסויות עצמם הם מאוד מאוד חשובים לטעמי לפחות. מטרת השיא זה לשלב אותו כמה שיותר בחיים שלו, בשגרה היומיומית שלו, ושהוא יעשה באמת את העיסוקים שמשמעותיים עבורו ומתאימים לו. אני דנה. את יודעת מה זה ריפוי בעיסוק? זה בדיוק מה שאני צריכה, לחזור לעצמי ולשגרה. אני חושבת שהדבר העיקרי שהצלחנו ליצור פה, ואני חושבת שראינו את זה במשך היום הזה, זה באמת תחושה של למידה, גם למידה מתוך הנאה, שמסתתר מאחוריה או מתבססת על הרבה מאוד למידה אקדמית, תיאורטית, מחקרית, אבל שגם מביאה את המקום של האדם, את המקום של הכיף, והרבה מבחינתנו את המקום באמת של השיתוף בין המקצועות השונים, בניגוד להרבה מקומות שבהם כל אחד מהתחומים נלמד בפני עצמו, ואני חושבת שזה חלק מאוד משמעותי בלמידה שלנו, וזה חלק גם ממה שראינו היום בתוצר של העשייה עם הסטודנטים. והדבר אולי הכי קרוב לליבי, זה המקום, המוטו של הקריאה האקדמית אונו, זה משנים את פני החברה בישראל. ובעיניי זאת נקודת המוצא. אנחנו לא עומדים בפני עצמנו, אנחנו חלק מחברה, וזאת חלק מהתרומה החברתית שלנו. להתמודד עם כל הבעיות שלו. אני חושבת שפה כדאי להקים צוות רב מקצועי פשוט. יש לנו פה מבוך, כל צבע מייצג מקצוע מסוים במקצועות הבריאות, ובעצם כולם ביחד מתחברים לתקשורת מושלמת שתוביל אותנו בכלל לחשוב על הדברים שמעבר לזה לאיכות חיים טובה יותר. תשובה אחת ושתיים נכונות. בזכות השיתוף פעולה של כל המקצועות, ככה הריפוי הריסוק הוא בעצם הראש של המרבה רגליים. איך איתם תורמים? יש עוד מקצועות עליהם, אני נדבר מיד. וכולם עוזבים, איך איתם תורמים? אין אחד שאין לו חלם במעמדת חיים. האמת היא שזה תענוג גדול לראות אתכם ככה מבסוטים. אני יודע שזה לא בא על חשבון הרמה, כי אנחנו מקבלים כל הזמן עדכונים ודיווחים ומשובים על כמה באמת הרמה של שתי התוכניות שלנו, גם בריבוי ועיסוק וגם בקלינאות תקשורת, היא גבוהה. זכינו לזה באישור רשמי של המל"ג לפני מספר חודשים. אז אני מאחל לכם סמסטר שני לא פחות מוצלח, ושתמשיכו ליהנות כפי שנהנתם היום. תודה.